שלום לכולם, כאן איתי, טאטאם טאם, ואנחנו בעוד פרק עם הסנופי הזה, הוא פשוט כזה סנופי, והוא אוהב פרות. זה מדבר, אני הפרות, אתם מבינים? לא, אמרתי הוא אוהב פרות, איך אתה שומע? זוז, אני על התיבה הזאת, אתה למטה. אביב אוהב פרות, זה ידוע. איתי, יש לי מתנה. חכי, עצור, עצור. אני פגומה. איזה זבלון, קח גם את זה. קח גם את זה. איזה זבלון. יש לך מזל שזה היה לקצת זמן. איתי, יש לך, איתי. אוי, אני. יש לך בלוקים? תבנה. לאן? תבנה לי, על זה, על זה. זהו, הרגע יש לי עוד. הגעתי, אפשר לקפוץ. פשוט בחרתי שלא תצליח. בוא. בוא, בוא, בוא. לייק בוס. תביא לי בלוקים. חצי מהבלוקים שלך. אין לי כוח עכשיו להיכנס לזה, אני פשוט זורק קצת. אוקיי, אז תסתכל מה עושים, בוא איתי. זרקתי יותר מחצי, אבל לא נורא. עלי, עלי. יש לי 6 בלוקים, 2, 3, 4, 5. זז. 1, 2, זהו, נגמר לי. פאק במים, איתי, אתה רואה את הבן אדם במים? כן. צריך להפיל אותו? לא, אבל אני חייב רג'נריישן. אביב. מה? כלום. תזרוק עליי אינסנטלף. אין לי. יש לך. הנה, יש לי אחד, כן, בוא. מה תעשה איתו? זרוק. תודה. רגע, מה הוא עושה בעצם? תבנה, תבנה. זה מביא אין לי. לך לבבות. אז זה, אני כל הזמן פשוט מבזבז את זה, אני לא יודע מה זה עושה. יש לך עוד בלוקים? לא. אתה לא יודע מה זה עושה? איזה נו. נגיד זה. אוקיי, בוא. I am Aviv is now going to the middle. And Itai was follow him. was. תלמד לדבר. למדתי. לא נראה לי. אשכנזים לא יודעים לדבר. בוא'נה, יא פרה אחת. אל תדאג. אתה, כשהסרטון יעלה, אני רוצה שתיכנס ותסתכל את התמונה שלו. אביב, אני די תקוע במים, אז אם אתה מת, תזהר ממני. אביב, יש שם מישהו? אני יורק פה. עושה לי. פאק. תביא משהו. ואוכל. תביא אתה אוכל לעצמך. אין לי אוכל, מה אני אעשה? בוא, איתי, בוא. יש לי דברים להביא לך. אוקיי, מאחוריך. אני מת. וגם איתי מת. לא, איתי הרג פה. הוא יש לו את הסליים. למי אכפת? איתי, באים אליך. באים אליך. מצד מולך. מצד שמאל. אני רוצה לנסות עם הסליים בול. מצד שמאל, הנה. מתחתיך גם היה בן אדם. איתי הולכים... How are you today? איתי הולכים לעשות לך קלינאפ. מאחוריך! עזוב, אתה מת. אני לא כאן. או פאק, אני כן כאן. אתה מת. איתי, תהיה בשיפט. אם הוא יודע שאתה פה, אז הוא יסגור עליך את המים. הוא שמה? כן, כן. אוקיי, אל תלך אליו עם הסליים בול. תהיה בתוך המים שלא יראה. אוקיי, הוא קלט אותך, אתה מת. פאק. תהיה מתחת לבלוק. אני שמה. מתחת. הנה, אתה רואה את הבלוק מעץ? תהיה מתחתיו. אתה יכול. מה אתה צוחק? זה הבערך הוא יורה עליי. הוא לא הצליח. הוא יורה לך חיצים והם כאלה באים לאט, איתי. כן. תלך ימינה, תתחמק. watch out, watch out, watch out, watch out, watch out. רגע, אני צריך לקחת אוויר. לא, אתה לא. watch out, watch out, watch out, watch out. עכשיו הוא ילך לרפילד. אני אומר לך שהוא לא במידל אפילו. הוא הולך להילחם נגד בן אדם מאחוריך ביה קטן. ואז אני אעשה עם הסליים בול הסקסי שלי. ואז לא עם הסליין בול, אתה לא תצליח, תבוא עם החרב מאחוריך, אתה רואה? אבל קח את הרפילד מהמידל, אוקיי? אני אגיד לך בובה.
קח את הרפילד מהמידל, אוקיי? עזוב סתם. אני אגיד לכם הם באים מאחוריך. קח את הרפילד. אנדר. איתי, הביא את לך נעליים מדיימונד. יש לי עוד. איתי, רגע תלך אליו, אוקיי? תלך אליו. כן? כן. עם הסליימבול או עם החרב? עם החרב. היא לא מחושפת. למי אכפת? אוקיי, זה עם הסליימבול. עכשיו לכי לאחר. תקורו את האחר. לא, אני לא. אתה כן. לא עם אנדר. מה אתה בא אליו עם הסליימבול? ויקטורי! מן! אתם מבינים? משחק ראשון שלי איתו בוויקטורי. כן, על ההתחלה. אם הוא נגס לפסי ניצחונות בכל הערוץ. וואו וואו. עם כל הכבוד. עכשיו אתה תראה עוד ויקטורי. יאללה, כנס. אתם רואים? זה הסנופי הזה. אביב, יש להם שירים ברקע, אתה לא חייב להרוס. מאיפה? מה? מה מאיפה? זה איתי יניב. וזה אביב. זה חזירי. יש לו פנים ורודות ושמנמנות עם תחת של חזיר זעירי. אתם מבינים? הדור של היום. זה איתי יניב. אתה פשוט נראה כמו פרה, אין לי מה לעשות. הוא כזה חזר. אוי, שכחתי לעשות משהו. אוי, סתם המחמאה, איזה חיד מתחסב אתה. אני אהיה היי, לחצום איתי, עכשיו. זה חרס להביא לי, נכון? ברור שלא. יש לי רק את זה. תביא את החרס, אתה לא קבל את המכנסיים. יש לי רק את זה, אין לי חרב. יש לי חרב לתת לך. קודם תביא לי אותה. קח. עכשיו תצא מפה. עכשיו תביא לי. חלון. זבל. בשביל שאני אקבל את כל ה-XP? יש לי גם XP. XP בוטום. אופס. לא, אביב, יא זבלון. אביב, די, אביב, יא קקאיה. אביב, יא קקי. אביב, אני אתבע אותך ואת כל המשפחה שלך, יא פרה גדולה. תודה. זה הלול הכי לא לי בעולם. וואי, תגיד לי, הם יורים עליי. יורים עליך. אמרת לומר אם יורים עליך, אמרתי. ביקשת מידע, יא פרה אחת. הופה, יש פה בן אדם. אני אתן קודם לאביב להתחיל את זה, ואז אני אצטרף. יש פה 2, אין לי סיכוי. אני אשמח, ואז אני אמות, ואז איתה יתאבד כמו נוב. זה לא אני, זה אביב. גם אביב מת, אז עם כל הכבוד. מתתי שתי בני אדם אחריך. אני לא מת, אני נפגשתי עם אלוהים, יש הבדל. אוקיי, אתם מבינים? הפרה הזאת החליטה שהיא הולכת לי לעשות פגישה. הוא רוצה לפגוש איתי, אז קבעתי איתו פגישה. אביב, אתה כל כך עומד להובך מהתמונה שעומדת להיות בכניסה כאילו בכניסה לפרק. זה יהיה כזה פרה עם פרה. אנחנו נרכב על פרות. איתה, אם אתה תליד עם כלוב רדסטוניסטה, ניקולס קלוב. אני למעלה. איתה, תביא לי חרב. אני אחשוב עליך. לא, אין לי חרב. תאמר לי שיש לך חירבה. זה היה קרוב. סתם, זה היה רחוק מלהיות קרוב. בוא'נה, זבלון. לא, יש לי רק את שלי. יש לך פיקיקס להביא לי? כן. כן, עד שלא מביא לי חרב, לא מקבל את זה. נתתי לך. נו, זה הולך להיות פה קלינה פחזרי. שנייה, אז אתה צריך שאני אעקוב אחריך. הם שם, הם לא כאן. איפה הקלינאפ? אם מותר... פול דיימונד, זה לא קלינאפ, זה טבח. לגמרי, הם עומדים... מה עשית? אביב מאחוריך! מאחורינו! אני מת. איזה הסכין הזה. בוא'נה, הפרה אוהבת... אני היחידי ששמעתי את זה. מה זה היה? זה היה בערך ככה, תנו לי לחכות אותו. שואף אוויר.
מצטער, הוא אומר לי. תזהר. תזהר, אוקיי. אז היית אומר. לא אשמתי שאתה עילג. הוא אוהב בגבולים לחים, אתם מבינים? היא הפרה מחרבנת מהטוסיק. אתה מדבר עם האשכנזים ונהנים? לא העליתי אותו. ככה תקרא לזה, אתה יודע מה? לא העליתי אותו. אני צריך חרב שהיא יותר טובה מסטון. איזה באס, יש לי רק חרב דיימונד ואחת מחוספת. איזה באסה! אני זרקתי אותה עכשיו. ביי. איפה היא? זרקתי אותה. בן אדם סטלן. אני לא רוצה לקבל אותה. אתה היית רע. אני הייתי רע. חצוף. לא, אני שונא אותך עכשיו לדורות עברו. איזה האקרים כולם. מה אתה גונב אותו? עכשיו יהרגו את איתי מאחוריו. פאק. בוא, מי אתה חושב שאתה חוץ מזה שאתה עומד להרוג אותי? מי אתה? אני מסוכן אני! אז עד פה היה פרק שלי ושל עוד איזה ילד שלא נמצא כאן כרגע כי הוא ילד, אין מה לעשות. חתיך מדי מציפיתם. אין לי זמן. תסתכלו איזה ראש ליד ראש יפה. האיחוד. טוב, אז יאללה ביי.